עם מזוודות עמוסות והרבה זיכרונות שנותרו מאחור, כך נראית הבריחה מהצד השני של הגבול, הבריחה מרוסיה. I suspect that I will not have any opportunities in the future anymore. זו רכבת היומית מסן פטרבורג שברוסיה להלסינקי שבפינלנד. לפני המלחמה היא הייתה יוצאת כמעט ריקה, היום כבר קשה להשיג כרטיס. Do you have family in Finland or No, no. We just came here because that seemed to be the only quick way to get out of St. Petersburg. כשטבעת הסנקציות הולכת ומתהדקת והכלכלה מתרסקת, אזרחים רבים מרגישים שהקרקע נשמטת מתחת לרגליהם. רק אמש הודיע נשיא ארצות הברית ביידן על איסור יבוא של נפט רוסי, בתוך כך עוד ועוד גופים מסחרים יוצאים מרוסיה, בהם סטארבקס, קוקה קולה ואפילו מקדונלדס, שהודיע סגירה זמנית של 850 הסניפים שלה. Вот весь мир сейчас выставляет нам санкции там туда-сюда. Бойкотируем מקדונלדס, KFC, בורגר קינג ופרוצ'ו דיץ', דילם בורגר דומה. מבחינה סמלית זהו כנראה הצעד הדרמטי ביותר בקרב החברות שיצאו מרוסיה, צעד שמחזיר אותה יותר מ-30 שנה לאחור. אז נפתח בטקס חגיגי הסניף הראשון בבירה מוסקבה, סמוך לנפילת ברית המועצות. לא מעט רוסים הסתערו על סניפי מקדונלדס רגע לפני הפרידה הכפויה, ויש אפילו מי שמנצלים את המצב להזדמנות עסקית. פריטים כמו ארוחה, רטבים ואפילו כוס משומשת נמכרים במחירה פומבית ברשת, במחירים מופקעים עד פי 10 משוויים המקורי. ואחרי שהשמיים נסגרו כמעט לחלוטין לחברות רוסיות, דווקא ישראל עדיין פתוחה כנתיב מילוט. ויקה עובדת בסטארט-אפ ישראלי ברוסיה, היא הגיעה לכאן כדי לעבוד עד יעבור זעם. You won't be able to access popular platforms, let's say Netflix, web platforms for freelancers, Upwork, they close their operations as well, you cannot work. אנדרי הוא זמר רוסי שהגיע לכאן עוד לפני הפלישה, בעידוד אשתו הישראלית עינת הוא החליט להישאר. I just get letters from my friends and I see some news. It's really terrible what happens. מה העניינים? בסדר. ויש מי שלמרות המצב המורכב בוחרים דווקא להישאר מאחור. כבר שבועות ארוכים ליבי מנסה לשכנע את אימה להגיע לכאן, אבל בינתיים ללא הצלחה. אני כל הזמן שואלת ואני לוחצת ואני אומרת לה, אבל אימא, אבל תסתכלי, אבל תראי, אבל תסתכלי מה קורה. והיא אומרת ש אני לא מרגישה שום דבר, וכל עוד אני לא מרגישה שום דבר, אני סומכת על זה, על הרגשה שלי. אנחנו רואים 14, רק מרוסיה, 14,000 בקשות, ואנחנו מנסים כרגע לדאוג שכל הזרועות משלבות ידיים, למרות שהם התחילו לעבוד לפני שבועיים, ולראות שזה עובד מהר. בשלב הזה מספר הבאים מרוסיה לישראל עדיין קטן יחסית, אבל ככל שעובר הזמן הפלישה מעמיקה והסנקציות חונקות, המצב נעשה קשה ומורכב יותר, והמגמה הזאת רק צפויה להתרחב.